אוקיי, עכשיו נחליף פילטר למזגן. יש לנו פילטר חדש. הפילטר נמצא פה, בתוך המגירה התחתונה. זה פשוט לעשות עם הציפורניים, או בלי הציפורניים, ככה. נפתח. פה יש מגירה. לוחצים פה, לוחצים פה, ו... זה יוצא החוצה. עכשיו רשום פה Airflow, אתם רואים? Airflow Down, וגם פה Airflow Down. אז ככה צריך להתקין את זה. תראו איזה פילטר מגעיל. נראה לי במוסך דפקו אותי ובחיים לא החליפו את הפילטר הזה. נוציא אותו. כמובן גם שמו אותו הפוך, רואים? מי שהחליף לי פה הוא חתיכת זבל. לא יודע למה שילמתי עד היום כסף על הדברים האלה. טוב, אז אני רואה שהחץ Airflow Down כאן. אני רואה פה Airflow Down. זה הצורה שהוא צריך לשבת. עכשיו את זה אנחנו נכניס חזרה למגירה. יש פה חוט שמפריע. וזהו, נכנס, נגמר הסיפור. עכשיו מה שצריך לעשות זה להחזיר את ה... להחזיר את המגירה. מגירה נכניס פנימה חזרה. יש שם מלא חוטים שמפריעים מאחורה.